שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי בנובמבר 2016. היום הוא היום האחרון שאנחנו נשדר בצורה יומית. מעתה התחזיות ימשיכו להגיע אליכם, אבל מדי כמה ימים, ואם לא, אז מדי שבוע, כל המידע ימשיך לזרום, רק בצורה יותר מהודקת ויעילה. אז ככה, היום הירח בגדי במצור בין פלוטו מצד אחד ובין מרס מהצד השני, הוא נצמד למרס לאורך היום, ומה זה אומר כל ההשפעה הזאת? קודם כל זה אומר שאנחנו צריכים לשים לב למצב רוח שלנו, לא לחפור בעצמנו יותר מדי, לא להיות קשים עם עצמנו, לא להיות קשים עם אחרים, לא להיכנס למריבות או חיכוכים מיותרים. זה כן אומר שיש שם הרבה אנרגיה והרבה יצרים, ואנחנו יכולים להתמיר את הכעס, את התסכול, למקומות שהם יותר חושיים, וזה לאו דווקא דבר רע. אם יש לנו עם מי אדם שאנחנו נהנים בחברתו ומכבד אותנו וטוב לנו, אנחנו יכולים לקחת את כל האנרגיה המאוד קרנלית הזאת ולהמיר אותה לאנרגיה חושית יותר נעימה, אפילו מינית, פשוט חושנית, ולתרגם את זה סוג כזה של אנרגיה, וזה לאו דווקא רע, ואתם יכולים להגיד שהאסטרולוג ימליץ. זה גם זמן שאנחנו יכולים לקחת דברים קדימה, זה זמן שיש לנו הרבה אסרטיביות, ואנחנו צריכים לשים לב, וקו עד מאוד מאוד דק הזה בין אסרטיביות ובין אגרסיביות. זה זמן טוב באופן כללי לפעילות נמרצת מכל סוג. אז זה גם נותן לנו סוג של בוסט אנרגטי להתחיל איתו עם את השבוע ב... אחריות ובלקיחה של דברים על הכתפיים, ומהבחינה הזאת זה מאוד חיובי. הירח הופך להיות שחור בין השעה 12 לצהריים לשעה 4 אחר הצהריים. בזמנים האלה לא כדאי להתחיל דברים חדשים. ואחר כך הוא עובר לדלי. הוא עובר לדלי עם אנרגיה הרבה יותר נוחה כבר של משושלת ג'ונו, שהיא מיטיבה עם מערכות יחסים ארוכות, בין אם הן אישיות, עסקיות, חבריות. בנוסף לזה אנחנו נכנסים לכמה ימים בהם השמש במשושל לפלוטו. זה זמן שבו אנחנו מוצאים אנרגיה אישית גדולה יותר, אנחנו מוצאים את הכוחות להתמודד מול מה שאנחנו צריכים, אנחנו מרגישים עוצמתיים מהרגיל. מרקורי גם במשולש לחירון, זה אומר שהמצבים היותר רגישים שיהיו במערכות יחסים בזמנים האחרונים, בימים האחרונים, יכולים עכשיו להגיע לריפוי ואיחוי. אבל עדיין יש 150 מעלות לאורנוס שאומר, בוא נהיה יותר שקולים, פחות קפריזים, ונצליח להיות מספיק גמישים בשביל להותיר חלק מהקונספציות שלנו, חלק מהרעיונות שלנו, חלק מההתעקשות שלנו מאחור. גם ונוס הופכת להיות במשולש לסרס, בזמן שאנחנו יכולים להעניק הרבה יותר לאנשים סביבנו, להעניק הרבה יותר בתוך מערכות יחסים, לטפח, וגם לקבל את תשומת לב הזאת מאחרים. אז זהו, עד כאן להיום, ומעתה, מדי כמה ימים, אני מקווה שלא תתגעגעו יותר מדי, אבל זה חשוב, זה חשוב גם שלא תהיו תלותיים בי מדי בוקר, שתדעו לקבל את המצפן שלכם בעצמכם, ועדיין, את המידע האסטרולוגי החשוב, אתם תמיד לקבל. אני רוצה להודות לכם על שנה נפלאה ביחד, ואנחנו ממשיכים לדרך חדשה, מקסימה ומופלאה לא פחות. כאן בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין. להתראות.